the military gentlemen over there. אנשי הצבא. Now, what have you got? What have you brought along with you? מסרו דוח על עצמכם. Give an account of yourself. What are you playing? מה אתם מנגנים? Trang, what are you playing? What? Is there a side drum? האין תוף צד? Not in this piece at all. בכל הסימפוניה כולה? No other percussion instruments? ואף לא כלי הקשה אחרים? Having taken the trouble to write a military symphony, limits himself to 3 percussionists. Well, we must do something about it, I think, before we finish with it. אכן זוהי שכחה מצערת מצד היידן, לכתוב סימפוניה צבאית עם 3 כלי הקשה בלבד. צריך לעשות משהו בנידון. Well, we'll hear it, see what it sounds like. Right. About 40 years. La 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 la. אבל קודם נשמע, כבר 40 שנה לא ניצחתי על סימפוניה זו. This is all right. סר תומאס ביצ'ם היה ידוע כמבצע נלהב של יצירות הנדל. בעצם אין זה מדויק לומר על סר תומאס כי היה מבצע את יצירות הנדל, כיוון שכל ביצוע שלו היה בו משהו המתקרב לעיבוד, או לפחות תזמור של היצירה המקורית. גישה זו למוסיקה של הנדל הקנתה לסר תומאס כמה תומכים נלהבים והרבה מתנגדים חריפים. בהקלטה האחרונה של המשיח מאת הנדל, המצלצלת לעתים כיצירה של ברליוז מבחינת התזמורת, מסביר סר תומאס את דעתו בקשר לאופן הביצוע של היצירות הקוליות של הנדל.
במשך 200 השנים האחרונות לא נוגנה שום יצירה מקהלתית גדולה, פעמים כה רבות כמו המשיח של הנדל. אולם אפשר להצהיר בבטחה שבמשך זמן זה לא נשמע אלא קומץ קטן של הופעות בעלות שלמות אומנותית. כאחת הסיבות לכך אפשר לראות את סירובם העקשני של אלה האחראים לביצוע יצירות הנדל להתחשב במשאלותיו של המלחין עצמו בקשר לאופן ביצוע יצירותיו. רק במקרים אחדים עמדו לרשותו של הנדל גופים מבצעים גדולים שמספרם הגיע לכמה מאות. בדרך כלל יכול היה הנדל לארגן לביצוע כל אחת מ-40 האורטוריות שלו לא יותר מ-70 או 80 מבצעים. מספר זה כולל זמרים ומנגנים ביחס שווה פחות או יותר. במשך 50 השנים שלאחר מותו של הנדל החלו התפתחות וגידול בלהקות שהתמחו בביצוע יצירות מקהלתיות, ובתחילת המאה ה-19 התבססה בכל עיר גדולה בגרמניה ובאנגליה המקהלה הגדולה כפי שאנו מכירים אותה כיום. החטא העיקרי שצמח מגידול זה, שיש לכאורה לברך עליו, הוא העלמות שווי המשקל בין הזמרים והנגנים, כפי שהיה קיים בתקופת הנדל. כעת אפשר היה למצוא גוף גדול של 200 או 500, או במקרים חגיגיים מאוד אף 5,000 זמרים, כשמולו ניצב גוף קטן מאוד באופן יחסי של מנגנים, 40 או 50 איש בלבד. כמובן שבביצוע מסוג זה התערפל והתשתש הקו הפוליפוני של היצירה שהנדל כה הצטיין בו. עיון ביצירות הנדל, בייחוד באלה בעלות אופי דרמטי, מגלה בבירור את התחום הרחב של האפקטים הטונליים, הציוריות, גיוון מצבי הרוח וגאונות הצורה של יצירות אלה. יש קטעים מקהלתיים היכולים להיות מבוצעים בצורה משכנעת על ידי מקהלות גדולות מאוד, אך רק במידה ומקהלות אלה תהיינה נתמכות בגוף אינסטרומנטלי בעל ממדי גודל דומים. אולם קטעים אחרים יצאו בהפסד מביצוע על ידי מקהלה גדולה. בעיקר הקטעים בעלי האופי הקליל, המחייב ביצוע גמיש ושוטף. מסיבה זו השתמשתי במשיח ב4 מקהלות בעלות גודל שונה. למין המקהלה הקטנה של 42 איש ועד המקהלה הגדולה של 250 זמרים. בצורה זו מנעתי גם, אני מקווה, את העייפות הנוטה להיגרם מהמונוטוניות שבצליל המתמשך של המקהלה הגדולה. אלה היו דבריו של סר תומאס ביצ'ם בקשר להקלטת האורטוריה המשיח מאת הנדל. ברור מדבריו שבעת שהשתמש במקהלה של 250, הגדיל סר תומאס גם את התזמורת, הוסיף כלי נשיפה וכלי מיתר למען השגת שיווי המשקל המבוקש. הנה ההללויה המפורסמת כפי שהקליטה סר תומאס ביצ'ם.
ושוב אנו חוזרים לאולם ההקלטות, הפעם אולם וגרם בפריז, בו הוקלטו הסימפוניות של היידן. החזרה מתחילה בעבודה על הפרק הראשון מתוך סימפוניית לונדון. The opening of the Allegro, well, the first violins only matter. נתחיל באלגרו, כינורות ראשונים בלבד. האלגרו של הפרק הראשון מציג בעיה קצבית בפני המנגנים, בעיית הקצב המנוקד. בניגוד לברונו ולטר שהצגנו באחת התוכניות הקודמות, שדרש תמיד שהתו הארוך בקצב המנוקד יהיה עד כמה שאפשר ארוך, והתו הקצבי הבא אחריו עד כמה שאפשר קצר, משהו מעין זה, כך שהאופי הדוהר של המקצב נשמע בבירור, מעדיף סר תומאס את הדבר ההפוך בדיוק. הוא מבקש מחברי התזמורת לנגן את התו הארוך, לא כל כך ארוך, כך שהתו הקצר לא ייבלע בשטף הצלילים הבא אחריו, משהו מעין זה. If they'll make the dotted notes, they're not quite so dotted. האם אפשר שהתו המנוקד לא יהיה כל כך מנוקד? We're never quite together on those four notes. אבל זה לא יחד. That's it. עכשיו זה טוב. That's right now. מסתבר שסר תומאס, הארי השואג, אינו נורא כל כך, וחברי התזמורת אינם נרתעים מלהציג דרכים לפתרון הבעיות הניצבות בפניהם. I think it would help in that second bar if we cut our D short so that E natural came, so that we didn't cover the E natural. Well, then I have to do it in all. I have to do it, the second bar. I have to do it in the second in the violas and the cello, basses. הצעתו של נגן הכינור השני, גיא דיינס, היא לקצר בתו הארוך ולעשות הפסקה קטנה אחריו, כך שאפשר יהיה ביתר קלות להתחיל ביחד בתו הקצר. סר תומאס מקשיב, בוחן את ההצעה, מקבלה ומודה למציע, ואף עובר בין ספסלי המנגנים ומפקח על סימון נכון של התיקון המוצע. We'll try a minim instead of a dotted minim, and the same with the basses. See how that helps. Thank you, Mr. Dane. We'll try that. Just try this up and get over. All right, sending over about it. התיקון עזר כנראה, הבעיה נפתרה, והפרק הראשון הוקלט.
בעיות מסוג אחר התעוררו בשעת הקלטת המנואט. תחילה נגרם קצר חשמלי באחד מאביזרי ההקלטה. Something fused or blew up. משהו התפוצץ. I think it was that, what is not the streptococcus, what do they call it? The Stereo what? stereophonic. Not streptococcus. משהו של המערכת הסטריומה? But anyway, it fused. Did it blow up anybody? על כל פנים זה התפוצץ. האם זה פוצץ מישהו? No, it didn't blow up. לא? אף אחד? Failure. Doesn't fulfill it. נו טוב, We'll do this minuet. ננגן שוב את המינואט. Went so well. אין מזל למנואט המסכן. רעש מוזר נשמע בחוץ. Some rain that can be heard on the roof. Could you ask the orchestra to keep quiet? שקט לרגע אחד, מבקש אחד הטכנאים האחראים על ההקלטה. Quite quiet, everybody please, just one moment. Yes, we can hear the rain. The minuet, the trio will be affected, you see. We just have to wait a moment, I think. כן, יכולים אנו לשמוע את הגשם. זה עלול לפגוע במנואט. צריך לחכות עד שהגשם יחלוף. יעבור? Stop till next week. זה עלול להימשך עד לשבוע הבא. In the quiet passage, it might Very effective. It can be very effective. זה עלול להיות דווקא משכנע ביותר. I made a most exceptional record once. It was in the town hall, City Hall of Leeds Festival. I was playing the Tempest music of Sibelius. And I got to the Tempest, and then was the thunderstorm. And they recorded this. It was quite remarkable. Rumbling, thunder and everything. Still about somewhere. אני זוכר שבפסטיבל של ליץ ניצחתי פעם על הסערה של סיבליוס, וכאשר הגעתי לקטע של הסערה, פרצה לפתע סערה אמיתית, והם הקליטו זאת. משכנע ביותר. אני חושב שזה עוד מצוי באיזשהו מקום. What about drinks all round? מה בקשר למשקה לכולכם? Put it up to them. נרשום זאת על חשבון החברה. We pay extra money for thunderstorms. אנו משלמים שכר מיוחד עבור סערות, אומר הטכנאי. איפה זה? שואל סר תומאס, ועובר להעלאת זיכרונות ולסיפור בדיחות וסיפורים, שהנה אחד מהם. I am in a very awkward dilemma. I'd like a little advice. I went to the cup final. And before I went to the cup final, I indiscreetly let it be known that my sympathies were Manchester United. And of course Bolton Wanderers won. On the day of cup final, I received a letter from Bolton reminding me that I was the chairman. Not only of the musical society, but of the football. So what do you do? How'd you get out of that? שמעו בפני איזו בעיה קשה אני עומד. הלכתי לתחרות גביע הגמר בכדורגל בין שתי קבוצות מן העיר שלי, מנצ'סטר. לפני שהלכתי לתחרות, לא הסתרתי מתוך חוסר זהירות שאהדתי הייתה נתונה לקבוצת מנצ'סטר המאוחדת, וכמובן שהקבוצה השנייה, בולטון, היא שזכתה בגביע. ביום התחרות קיבלתי מכתב מקבוצת בולטון, המזכירני כי הנני יושב ראש לא רק של החברה למוסיקה שלהם, אלא גם של קבוצת הכדורגל. אני שואל, מה לעשות עכשיו? איך להיחלץ מן הסבך הזה? לפתע נאור בסר תומאס חוש האחריות. How is the time going? מה השעה? Is there anything we ought to rehearse? האם צריכים אנו לחזור עוד על משהו? Not that I want to rehearse. I'm all against rehearsing. לא שאני אוהב חזרות. It's tedious and unnecessary affair. דבר משעמם ומיותר בהחלט הם.
after a very long experience, I've discovered that the only way to have a really living and vital performance is not to rehearse it. That everyone will be struggling hard with the music. And that makes a great tension, you see. I assure you it affects the public in that way. They don't know what's going on. מניסיוני למדתי שהדרך הטובה ביותר להשיג ביצוע משכנע וחי היא פשוט לא לעשות חזרות. כל אחד מן המנגנים נאבק עם המוסיקה. דבר זה יוצר מתח המשפיע גם על הקהל באולם. הם כלל לא יודעים מה מתרחש. But I've always laid it down as a golden rule. There are only two things requisite, so far as the public is concerned, for a good performance. That is for the orchestra to begin together and end together. In between, it doesn't matter much. בכלל, עד כמה שהדבר תלוי בקהל, יש רק שני כללים שצריך לחשוב עליהם. על התזמורת להתחיל ביחד ולגמור ביחד. כל מה שקורה באמצע, זה פשוט לא משנה כלל. Now, there's the weather prophet. Are you the weather prophet? הנה נביא התחזית. מה נשמע? סר תומאס לא צריך היה לחכות שבוע. הסופה שכחה, ואפשר היה להמשיך בהקלטת המנואט. All right, let's have a bit of this. את התוכנית סר תומאס ביטשם המנצח ששאג הגישו רוץ מילן ואריה אורגד. ערכה עדנה ענתי. התוכנית שודרה לראשונה בשנת 1962.